זה מלאך המוות. כמו שאמרתי, יש ידיעה, אדם יודע שזה, זה שם, מכיר את הכל, יודע, הוא חלק אלוקה. ואני מסתכל עליו, על הסמך מהם, אני כבר אגיד איך הוא היה נראה. ואחריו, ככה כמו חץ, ככה, שהלך ונפתח, והיו כיתות של, לא יודע להגיד, מיליונים, לא יודע כמה, של מלאכי חבלה שבראתי בעולם הזה. המראה של הסמך מהם, הוא נראה כמו אדם. המראה שלו מראה אדם, ככה הוא נראה כמו אדם. והוא היה עטור בקליפה, קליפה שחורה, ככה כל כולו שחור, ועטור בקליפה שחורה, והוא גבוה מאוד, גובה שאין לתאר, זה גבוה מאוד. והסמך מהם, כל הכיתות שהיו אחריו, זה יהיה קצת קשה להבין, אבל זו האמת. מי שמבין את מה שאני אומר, אולי מת אחר שמבין שהיה שם, כל הכיתות האלה של המלאכי חבלה זה אותו אחד, זה אותו סמך מהם, כל המלאכים, כל הכיתות האלה זה אותו אחד, זה אותו סמך מהם, זה לא כיתות, זה אחד, אחד שהוא כל אלה, כל האלה שיצרתי. ואז אני מסתכל ככה עליו, וכל הכיתות, הכיתה הראשונה, היו מלאים בעיניים, כל הגוף שלהם עיניים, כל הגוף עיניים, ממש. כל כולם עיניים. והם צועקים לי רשע, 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 רשע. תודה מי אני. זה עולה בעוד עולם, בעוד עולם, שאני אומר, אני עושה את התנועה הזאת, זה קולות, זה צעקות שעולים בהרבה עולמות, כל העולמות בשמיים יודעים מי אני, מה עשיתי. אני הבן שלך, אני הבן שלך, אלה הילדים שלי שבראתי בעולם. הבן שלך. האדם שמשקיט זרע לבטלה, אז הוא בורא ילדים. ואלה הילדים האלה, הם שופטים אותו בשמיים. אלה הם ילדים שבאים להזיק לו בשמיים. ומעבר לבושה שיש שם, שזה גיהנום בפני עצמו. ככה אני מתבייש. אלה הילדים האלה צועקים לי רשע, ימחה שמך מן האדמה. יש שם בושה גדולה בשמיים, שכל הבושה הזאת זה הרבה יותר מגיהנום, הרבה יותר מהכל. האדם שמשחית זרע לבטלה, אם הוא היה יודע מה הוא עושה, אם הוא היה יודע מה הוא יעבור בשמיים. אני אמרתי את זה, אני לא רוצה שאף אחד יעבור. אם האדם יודע מה הוא הולך לעבור, זה אחד הדברים הקשים ביותר שיש בשמיים. ואנחנו משחיתים, מוציאים זרע בטלה, עושים מה שרוצים. על מה שאנחנו הולכים לעבור בשמיים, זה רק מי שעבר, מי שהיה שם יודע. שמיים עדים שלי, זה מה שאנחנו הולכים לעבור. הבושה גדולה מאוד.